אוקיי, אני אפתח בשאלה, האם אתם יודעים מה זה מרקט פלייס, למה הוא מיועד, איך אתם יכולים להרוויח מזה? אוקיי, אז מרקט פלייס למעשה, כשמו כן הוא, זה שוק, אבל במקרה שלנו השוק הוא שוק אינטרנטי, שוק וירטואלי, שבו כל אחד ואחד מכם יוכל למכור או את השירות, או את המוצר, או את הקורס, או כל מה שתעלו על דעתכם, בצורה פשוטה, נגישה, ללא צורך בידע טכני, ובסרטון הקרוב אני אראה לכם את השלבים הראשונים, כמה זה קל, ואת היתרונות. אני רק רוצה לדבר על שני יתרונות משמעותיים. יתרון מספר אחד, זה שוק, אתם נמצאים בכפיפה אחת יחד עם עוד עסקים, אז כך שמי שבא לראות, למשל לקנות אוזנייה כמו כאן, יכול להתקל בשירות שלכם כמישהו שרוצה למכור מסאז'ים, או יש לו טיול ביום שבת לארגן והוא רוצה לקחת על זה כסף, ומצד שני אתם מקבלים גם URL משלכם, זה אומר שאתם מקבלים כתובת, זה למעשה החנות שלכם ואתם יכולים להפיץ אותה בכל מקום שתרצו, היא שלכם, תוכלו להזין אליה מוצרים, שירותים, כל מה שיעלה על רוחכם. אז 2 דקות ואנחנו נראה כיצד משתמשים בפלטפורמה, ממש פשוט. הצטרפו אליי, תודה. אוקיי, אז חזרתי, כמו שהבטחתי. כיצד מגיעים בעצם להתחיל ולהזין מוצרים לתוך הפלטפורמה? קודם כל אנחנו נכנסים לכתובת שלנו היהודית, שהיא tmarketplace.shop. אנחנו, כמו שאתם רואים, אפשר לראות כבר את ההתחלה של החנות. היא תחולק לקטגוריות, מוצרים, וכמובן אתם תהיו פה נוכחים עם הבאנר הספציפי שלכם, ואנשים יכולים לבקר בחנות שלכם. אבל מה שמעניין אותנו כרגע זה אנחנו לוחצים על רוצים להצטרף לקהילה. זה למעשה הדף בעבורכם לכל הוונדורים או לכל המוכרנים שלנו. יהיה לכם דף משלכם, שיהיה ממשק ניהול של החנות, החשבון, סרטוני הדרכה, תמיכה שלי כמובן, וגם בלוג. בואו נתחיל בהצטרפות. אוקיי, אנחנו נבחר את האופציה החינמית, להירשם בחינם, ונתחיל באיזשהו וויזר קטן. שמשתמש, אנחנו נעשה לדוגמה בלבד טסט 1, 2, 3, סליחה, תחזור. 4 שיהיה, אולי, אוקיי, כתובת כלשהי, אנחנו ניתן כלשהי, כי זה רק להדגמה בלבד, הוא יקבל כרגע כל כתובת שניתן לו. כמובן תקפידו על כתובת נכונה, כי זה ההתחלה של כל המערכת, משם תתחיל. שם, נגיד, זה אני, טלפון, סתם. אני רוצה שתספרו מה הייעוד של החנות שלכם, מה אתם הולכים למכור שם, עם מוצרים, שירותים וכדומה, רק כדי שנוכל להבין במה מדובר. נרשום טסט, זה מספיק. סיסמה, תבחרו סיסמה שהיא לא פשוטה, אוקיי? אני אבחר גם סיסמה לא פשוטה. אל תנסו 1, 2, 3, 4, זה לא ילך. אוקיי? ונרשמים מה הוא רוצה. כנראה שלא כתבתי פעמיים את אותו סיסמה, זה בסדר. בואו ננסה שוב. יופי, מצוין. כמו שאתם רואים, אתם יכולים לשמור את הסיסמה במחשב, ותוכנית חינם שנתקדם. אוקיי, התקדמנו, הגשתם את הבקשה שלכם, אנחנו עכשיו נבדוק את הבקשה, ותוך כמה דקות נראה איך אנחנו ממשיכים. כרגע אנחנו מחכים, וירטואלית מחכים וממשיכים. אוקיי, אז בוא נאמר שעברו מספר שעות, קיבלנו את הבקשה שלכם, ולא הייתה שום סיבה לא לאשר, אז אישרנו. שימו לב שהממשק הזה הוא פה באנגלית, ויש לנו את דגל ישראל, ואתם יכולים להפוך אותו
כל הממשק לעברית, כל אחד בהתאם לנוחיות שלו. ישנם שתי אפשרויות, לא לעבור את כל הוויזארט הזה, וללכת לא כרגע, ואז אנחנו נבנה את החנות יותר מאוחר, או בוא נלך על פי שלבים, ולבנות את החנות שלב שלב. אני כרגע ידלג על הכל, כדי להגיע פשוט לממשק הניהול שלכם, כך הוא ייראה, ממשק ניהול שבו גם תוכלו לראות את החנות. כרגע כמובן החנות ריקה, הבאנר הוא באנר גנרי שלנו, אתם תוכלו לייצב את איזה באנר שתרצו. ומה שחשוב זה הפשטות אנחנו לא נעבור על כל אחד ואחד מהסעיפים, אבל רק אני רוצה להראות שכדי להוסיף מוצר, פשוט נכנסים למוצרים, ומוסיפים, יש כל מיני קומבינציות, את כל התהליך עצמו בפירוט, יהיה בסרטוני הדרכה ובבלוג, אז אתם מוזמנים להיכנס, להירשם וליהנות ולהתחיל את התהליך איתנו.